אנחנו עם כנופיית השלושה שקלים אחרי הדחייה בדיון שלכם, מה? תגידו לנו משהו. מרגש מסעיר? לא, ממש לא. לא זרמתי עם השפטת, זה בעיה. לא, אבל מעבר לצחוקים, זה לא שיא חדש, זה לא שיא חדש בהזיות של התביעה המשטרתית? ברק סיפר שאחד מהדברים שמיוחדים בתיק שלנו זה שלשם שינוי יש איזשהם ראיות, כי ברוב התיקים אין שום ראיות בכלל, אוקיי? אבל בתיק שלנו יש ראיות שמוכיחות בדיוק ההפך מהתביעה, כי כל הראיות גם שלנו וגם של נהג האוטובוס פשוט מעידות בדיוק להפך ממה שמאשימים אותנו כבר. נהג האוטובוס מספר שלא דיברנו באלימות, לא התנהגנו באלימות, שהיה ברור שאנחנו בפעולת מחאה, ולכן כל ה... אישום שלנו בהתקהלות אסורה וזריעת אימה בציבור מופרך לחלוטין, אבל אז אני קצת מוכזבת שלה לנו הזדמנות ערב פסח לעמוד ולהקריא את העדויות שלנו, כי כולנו מדברים על זכויות. יכולים להגיד את העדויות שלכם פה? כן, הנה, זורי האימה בציבור, מדהים, רק שמח. ערן, משהו? ערן? כן. מה, איך אתה עם העניין? סבבה, ממש זוטי זוטות, זה שטות שמנסה להטיש אותנו. אנחנו, כמו שאתה רואה, רק צוברים מזה כוח וסולידריות וחיבור. שיגמר בכל ענות חלושה, כמו שזה... זה התחיל, ואם זה ימשיך, זה רק יעבוד לטובתנו. וואלה, טוב, דגן. שיהיה חג שמח. תודה. לא, זה המשפט הכי מצחיק והכי הרבה צחוקים, ואני בעד שאנחנו נבוא כולנו ב... מה זה, עשרי לתשיעי? אתה באת מקושט, דגן, עם פרח. כי אני חשבתי, מצלמות, עניינים, ואז בריל אומר לי, CNN הלכו לאובמה, וזה, גנבו לנו את הפוקוס הקושי הזה. וואלה. זה בעיה. דגן, מה, דיברת, בפוסט שלך כתבת ככה על זה שההתמודדות עם זה זה בעצם דרך הומור, לצחוק, כי זה כל כך מגוחך, זה האסטרטגיה. שמע, בערב המעצר, ערן זוכר ותמר עושה, עשינו הרבה צחוקים ודווינים, והיה לנו את הסורה הכי חמוד בעולם, ואכלנו את המנת פסטה עם הכדורי האוף הקרים הטעימים ביותר. זה נכון, בשלוש בבוקר. בשלוש בבוקר. אכלנו כזה מזה. זה היה במולדת שלי. נכון, זה היה במולדת שלו. וואלה. במולדת שלי בעצם היינו וואלה. זה ככה זה גורל של כאילו מעצר, אלה יגאל בועטים בביצים כשהוא נעצר ביום הולד שלו ואותו נעצרים ב... כן, זה היה מין מחווה של השיטה. וואלה. אתה רוצה גם, רואי? זהו. טוב. יגאל, אתה רוצה להגיד לנו משהו גם? סתם, אנחנו מבלים פה יותר מדי בבית המשפט בזמן האחרון. אנחנו נפגשים גם עם דוד שמגיע כל פעם מאור עקיבא ועם אפי. רגע, ניתן לו כבוד רגע. הבן אדם הזה, הוא גם דואג להזכיר לנו שלא נשכח אף אחד, ואיך הוא אומר, הוא מגיע מאור עקיבא באוטובוסים ואומר שאין, לא משאירים אח או אחות לבד. נכון, הוא כאן, גם אם מודיעים לו ברגע האחרון, צדיק. באתי גם עם שתיקה רועמת, שמה המשמעות של זה? זה היה באותו יום, מההפגנה של... ברק, שברק שהבאת הפגנת השתיקה, זה כובע של דוד. וואלה. בכל מקרה, אנחנו נפגשים כאן משהו כמו פעם בשבוע וחצי, שבועיים, בממוצע. השבוע פעמיים, היה לנו גם משה כהן. אבל אתה יודע, בפיזור זה יוצא סדר גודל של פעמיים בחודש, אנחנו בטוח נפגשים בבתי משפט, חברים שהמערכת מנסה לגרור ולמשוך אותנו, לבזבז לנו את הזמן, להטיש אותנו. אני רוצה לקחת את זה, להבין את התדירות שאנחנו מנגישים ולראות את איך העומס הזה דווקא מתחלק עם החבר'ה. שופט הוא בן אדם, שופט נתון ללחץ. כשיש אולם של 15-20 אנשים שיושבים וממלאים לו את החדר, ועורך דין שאומר דברים נוקבים, והוא רואה מתי מעניינים, מתי מגחכים לדבריו, לא של העורך דין, של השופט וכן הלאה, הם אנשים. בואו נמלא, בואו נביע סולידריות עם חברים שעשו פעולה, 3.60 שקלים גזל מחברת דן הגדולה. כן, על זה זריעת אימה בציבור, התקהלות בלתי חוקית. התקהלות בלתי חוקית באוטובוס. באוטובוס. כן. אני חושב שאוטובוס זאת התקהלות בלתי חוקית. כן. יש שם הרי יותר מ3 אנשים. חבר'ה, יש לו גם כלי של 15 טון. בקיצר, עזבו את הסריטים של ספיד. תבואו, אנחנו נהיה פה, אתה יודע, אתם יודעים את התאריכים, אם לא, ב-10 באפריל, ב-11 באפריל. אתה מדבר עכשיו על המשפטים הבאים. ב-10 באפריל של החבר'ה. נכון, יש לא מעט משפטים בזמן הקרוב. תודה, יגאל. ברק, משפט סיום משהו, נשמה? משפט סיכום של ה... מה, הוגשה היום דחייה, נכון? בקשה לדחייה? כן. אוקיי. לא, הוא כבר לא, הוא כבר לא, הוא כבר מדבר יותר מדי. מה אתה רוצה ממני? אני כבר מעבר עם השידורים האלה. דבר עם דוד. דיברתי גם עם דוד. דוד אתמול כתב פוסט על דמוקרטיה, אבל תומס אדיסון לא כתב לא המציא נורה כזאת. טוב, תודה נשמה, תודה. הנה, ורגע, רואי, אפשר להזכיר את זה שגם אתה היית כאן היום? כן.
אז רועי גם היה כאן היום במשפט על אירועי ה-22 לשישי, מואשם בשני סעיפי אישום די כבדים, לא? של עבריין צמרת, כן. כן, לא, לא. אני רוצה להגיד, זה יש פה רדיפה, זה ברור, זה שקור, זה משהו די אנטי-דמוקרטי. צריך לחשוף את זה. אפשר גם להתקדם לשם. צריך לבוא, להביע סולידריות. לא לפחד. חייבים להציף את התופעה הזו של הגשת כתבי אישום לצורכי הרתעה, מה שנקרא. רועי, אתה רוצה להגיד משהו גם על התיק שלך? סתם שנדע? לא... זה סעיף אישום של השתתפות בהתפרעות ועוד איזה סעיף אישום אחד. אנחנו מדברים על ה-22 לשישי, אותו יום שבו דפני נעצרה עם עוד אנשים, נכון? ברוטשילד. כל האירוע נערך 5 דקות, וכתב אישום מוכן תוך יומיים, הגיע אליי הביתה ב... כלומר, ביום ראשון. כלומר, האירוע היה ביום שישי, הכתב אישום הגיע ביום ראשון. כן. דואר שליחים. זה די ברור שיש פה רדיפה. די ברור שיש פה... והוא רצוף בעדויות שקר של שוטרים וגם של קצינים בכירים, צריך לומר. לכאורה, בסדר, אבל עדיין. אני לא יודע אם זה עדויות שקר, אבל זה בטח כל העניין הזה לא מגיע לסף פלילי. זה בכלל פה עניין של כתב אישום. אז הם לא ירתיעו, הם מנסים להרתיע, אז זה לא ילך. כן, מה שמנסים לעשות זה זריעת אימה בציבור, המשטרה עצמה. תראה, משטרים חשוכים, ככה נוהגים, אני מוכרח להגיד לך. כן. זה בדיוק מה שנקרא משטרת המחשבות של פוטין, ככה לא רואה הבדל כל כך, אבל זה בסדר. מה שנקרא, זה מלחמת התשה שהם בסופו של דבר יפסידו בה. ברור. כל יום שמביאים מייצגים ומנהלים הוכחות נגד כל כך הרבה אנשים, זה יום שהם לא יכולים לטפל בעבריינים בעצם כבדים. הם בנו עליו כמה מהירה, על זה שאנשים ייבעלו, יגיעו מהר מהר להסדרי טיעון, ואנחנו לא, אנחנו הולכים עד הסוף. 81% מהנאשמים הולכים ומבקשים הסדרי טיעון, אבל אם אנחנו ננהל הוכחות ואנחנו נוציא להם את המיץ, כמו שנקרא, אין סיבה ש... לא נצח בסוף, מעבר לזה שנחוס. תודה, תודה רועי, תודה. טוב, חברים.